ביקשתי. למה אתה הדמות האימו הזאת? ילדת סנטר? לא מבין למה היא לא בפמן בכלל. לא מבין למה לגיא אין דמג'. תראו, גיא אחרי דקה 4 איבד את הדמג' שלו. צנח לאפס. אה, אופיר, תפסיק לרדת עליו, כן. אמר הבן אדם 2-13 שקונה מנה מול סמיר. אוי ואבוי, באמת? מה אני אמור לצאת? תגיד, צגי, למה אתה דבר? לא דברי עליך, פרנק. יואו, למה אף אחד לא ממלא? תראו לבן אדם הזה, והוא מדבר. אופיר, יש לי שאלה שלי. אבל הרגע עשית. אוי, איך מסתכלתי את הקליפה? קיבלת רקורד, דניאל. לא דרקולי.